מה המצב, חברים? קק דילה. קק דילה, או כמו שנאמר, פקק גדילה. פקק דילה אינו המחסום של הקק דילה. ובכן, שאתה לא מספיק להתגלח, לא מספיק לישון, לא מספיק כלום, שאתה כולך אתה בזרימה. אתה בזרימה. שלום, אני מספר את זה כי יש את השיר הידוע זמן הפרסמון שאני חופר לכם עליו כבר איזה שבועיים. אני מקלפ אותו. מה זה מקלפ? עושה לו קליפ. מה זה קליפ? עושה לו תצוגת וידאו. ובכן, התצוגה הזאת לא נגמרת. כל פעם שאני מתחיל לעשות אותה, אחרי חצי שעה מישהו בא ומפריע לי. לדוגמה, ישבתי היום, אמרתי מ-6 עד 8, אני הולך לסגור את הפינה. לסגור את הפינה, הקליפ בחוץ. מ-6 עד 8. סחבק יושב, 6, 6 ורבע, 6 וחצי, בונה מתח. 6, 40, הדברים קורים. 6, 45, הדברים קורים עוד יותר. 6, 50, באים לי רעיונות. 6, 55, דפיקה בדלת. יש פה סשן הקלטות ב-7. אני אומר לעצמי, וואלה, זיפי, לא רשמתי את זה ביומן. או רשמתי את זה ביומן? לא זוכר, הסתכלתי ביומן, באמת היה רשום ב-7. מה מסתבר? שאני, לא הפנמתי שזה היה כתוב ביומן. כל כך רציתי לעשות זמן הפרסמון מ-6 עד 8. מה שנקרא, היה לי פקק גדילה. היה לי פקק גדילה. בדרך לקק גדילה, היה לי פקק גדילה, ובגלל שהיה לי פקק גדילה, לא הגעתי לקק גדילה. ולכן, השיר עצמו הוא איזה 3.5 דקות, אני אבדוק רגע מה קורה איתו, רק שנייה, אני אגיד לכם את זה פה, אני פותח את התוכנת לס וגאס. הרבה התוכנה הזאת לס וגאס, התוכנה של, אני עורך איתה את מה שלומך, של הקק גדילה, של הפקק גדילה. עכשיו, השיר הזה אמור לצאת, השיר הזה אמור לצאת, השיר הזה עבר מיקס, סגרנו קולות, סגרנו גיטרות, סגרנו עניינים. אבל יש פה איזה עיכוב, זה הכל עיכוב מהשמיים זה. יש לי את ההתחלה. איזה הכלבלב החמוד הזה שרץ פה. יש לי את כל המה נשמע של הקק גדילה. כל הרעש מסביב נרגע פתאום. אני נזכר בך שהיית איתי תמיד. מי שהלך וחיפש את עצמו זה היה אני, בלוח השנה עברו שנים. זה לא קורה לכולם אבל אצל רבים זה נצח. הזמן, האהבה והגורל. איך אפשר לדעת לאן יוביל הזמן כשאתה רץ לפעמים גם מבוהל. החושך הגדול. ואני מפה ממשיך, ואני באמת מקווה, חברים וחברות, טייסים וטייסות, בני אדם ובני אדמות, הולכים על 2, הולכים על 4, הולכים על 3, הולכים על מה נשמע, הולכים על כך גדילה, הולכים על מה קורה? הולכים על מה קורה? אני משתתק כי אני כבר מת להוציא את זה, אתם מכירים את זה? מת להוציא את זה, אני כמו בלון מלא אוויר ש... אבל בסוף, איך אמר עגנון בספרו שירה? לכל התחלה יש סוף. כלומר, אם אתה התחלת, יהיה לך גם סוף. אז זהו. העיקר זה ליהנות מהדרך. העיקר זה ליהנות מהדרך. איזה דרך. איה. אוקיי, חברים, אני חייב לחזור לעבוד. לא יכול כל היום לדבר פה. להתראות. זמן הפרסמון, מקווה שיצא מחר. בעזרת הקל. ביי ביי.